בדיוק לפני שנה ברח לי הדולפין וכמעט טבע. תוריד את המכנסיים. מה, בתחתונים? הדולפין שלך טובר. איזה מזל שיש חסקי. ממש מזל. אבל מה יש להם לגלוש על חסקי בקור הזה? ואף אחד פה בכלל גם לא טובע. סלח לי. כן. תגיד, אתה מציל? לא? למה אתה שואל? אז מה זה החסק הזה? זה לא חסקה, זה סאפ. מה זה המילה הזאת? סטנד-אפ פאדלבורד. מה זה, חסק בעברית זה כמו סנדוויץ' באנגלית? לא, זו המילה האחרונה בגלישה. וואלה. חבל שחורף, הייתי מנסה את זה. למה, קר לך? תראה את הצבע של המים, קור אימים. אתה הולך למועדון, ייתנו לך שם חליפה, תלבש אותה, אני מחכה לך על החוף. עכשיו? מפונק, שמעת אותי? באמת? תחכה לי על החוף, אני מגיע. אני מפונק? אתה מפונק. מה העניינים? בסדר גמור, וואלה, אני יושב פה על הספסל, שותה קפה, בא אחד עם חסקה, אמר לי, לך תשים חליפה, הוא יעשה לי סיבוב. סאפ, אחד הדברים הכיפים. אחד מענפי הספורט הכי פופולריים היום בעולם, שמתחיל מזה שאתה יכול גם לתפוס איתו גלים, גם לחתור למרחק, גם לעמוד ולדוג ממנו, וגם לחבר לו מפרש ולגלוש רוח. תגיד לי, אתה איש של מפרשים, אלוף עולם לשעבר, אתה מתלהב מדברים כאלה? כשאין רוח ואי אפשר להפליא, זה הספורט האולטימטיבי. מדברים על זה שזה בעצם האופניים של הים. מה אתה אומר? תגיד, אני במצבי אצליח לעמוד על דבר כזה? נראה לי קטן עליך. ובכדי להתגבר על הקור הגדול שבמים, השאילו לי במועדון חליפת גלישה צמודה. תגיד, יכול להיות שהבאת לי חליפה של בנות? בנות דווקא מצוינות בסאפ. למה? בוא ניכנס למים ותדע. יאללה, בוא נלך למים. וכך, אחרי רבע שעה של ניסיונות, הצלחתי לעמוד על הסאפ ולחתור עם המשות. ניר, כן, תגידי, איך זה שלא ראיתי אותך פה עד היום? לא באת לפה עד היום. יכול להיות שבגלל זה לא ראית אותי. איך הגעת למצב הזה? איך... אני בעיקרון גולשת רוח, ולפעמים אין רוח כמו היום, ויש יום יפה, אז כולם יוצאים עם הסאפים. עכשיו, לא יותר כאילו סקסי גלשן רגיל, בלי משהו? בעיניי לא, אבל בוא אני אגיד לך שלגלוש גלים עם זה הרבה יותר אפקטיבי, כי בגלישת גלים אתה מחכה לגל כל היום. ברגע שאתה גולש גלים עם זה, אתה כל היום בתנועה. זה כמו ג'וגינג, אבל בים, וזה עובד על כל הגוף. למה נראה לי שלך, בתור בחורה, יותר קל מילי? לבחורות זה הרבה יותר קל, מסתבר, כי יש להם יציבה יותר טובה. תגידי, אולי אפשר לגלוש איתך לאיזה כוס קפה? אתה לך תגלוש עם ניב. אורי, נראה לי אני ואתה פה הכי זקנים. לא, אני נראה מפה לפה אני זקן, מפה לפה אני הרבה יותר צעיר. אתה איזה קידומת? אתה 5? שש. קידומת 6? כן. תראה את אלה משוגעים, איך הם גולשים פה שום בגלים. דבר, אתה, אם תבוא איתי 4 שעות, אתה תגלוש כמוהם ובחיוך. באמת, ככה? 80% מזה, אני אראה לך, נו. תגיד, מי זאת הבחורה הזאת? אתה מכיר אותה? בטח, היא אלופה. למה אתה שואל? לא סתם. איך התחלת עם הסאפ? זה התחיל בשנות ה-70 בהוואי, ומאז זה תפס תאוצה, התפתח, וברגע שגיליתי את הספורט הזה, אני מכור. זה שאני מצליח מהר זה בגלל שאני טוב? אתה סוג של נס, אתה איזשהו אלוף שלא ראיתי עוד אף פעם. רבע שעה ואתה עומד על הגלשן. יופי, עכשיו ברצינות.
עכשיו ברצינות כולם יכולים. החל מילדים בגיל מאוד צעיר וכאלה באנשים מבוגרים, כולם יכולים לחתור. תגיד, ניב, מה ההבדל בין זה לגלשן רגיל? גלשן גלים רגיל דורש גלים בשביל לגלוש עליו. על הסאפ אתה לא צריך גל. המשות מהווה מין רגל שלישית, כמה חתירות ואתה פשוט עם כוח התנועה אתה זז ואתה יציב מאוד. לי כולם הרי נראים אותו דבר, אני גם, אתה יודע, מרמת גן, אבל יש הבדל ביניהם? יש הבדל, יש גלשנים שהם יותר ארוכים וצרים, גלשני all around שהם נועדו גם לחתירה וגם לגלים. ויש גלשנים כמו זה שהם הרבה יותר קצרים, הרבה יותר רחבים, הם נועדו רק לגלים. אם אני רוצה להתחיל עם זה, לאן אני בא? אתה מגיע לחוף הילטון, ללב הים, אתה עושה כרטיסייה, לוקח איזה שיעור אחד, ואתה חופשי לצאת לים מתי שאתה רוצה, כמה פעמים שאתה רוצה. ואם אני רוצה לקנות לעצמי אחד כזה, זה סיפור יקר? בסביבות 6,000 שקלים, יש לך גלשן עם משות, הכי חדש, הכי מתקדם. עם הגלים. הגלים עליי. טוב, ניב, אני מה זה מודה לך, תודה רבה, אני פשוט... לאן אתה הולך? לתפוס עוד איזה גל קטן, אתה יודע, עד שאני כבר פה. אני רק מזכיר לך לא לעשות פיפי בחליפה. אני לא זוכר שאמרת לי דבר כזה. מאיפה הוא צץ פתאום? אין לי מושג, אבל נראה לי שעכשיו הוא יבוא לפה כל יום.